כאן זה היה החצר שלנו. פינה הזאת הייתי יושבת תמיד על כיסא אדום. ושם זה היה הציצים. גם שאימא שלי שקלה תמיד. איפה הם? וגם אותם. הם נמצאים? כן, שמה. איפה? אה, הנה, נכון. אימא שלי מצאה אותם ושמה אותם מלמעלה. שימשיכו לחיות בגלל השמש. היא הייתה שמה אותם תמיד כאן בפינה של החצר. כאן הייתה הפינה של החצר? כן, וזה היה מלא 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 כל מיני עציצים כאלה שגודלים בשמש. ואלה חלק מהם שהיא ראתה ובצע אותם. אוקיי.